אקשן של רסלינג ישראל. והערב אנחנו ממשיכים עם טורניר האליפות שלנו. לצידי פרשננו שרון פלטינום פלטי. מי לדעתך הולכת לקחת פה את כל הקופה? ערב טוב יואב, אני ממש לא יודע, אבל אתה מכיר את הראש שלי. מבחינתי מי שירצה את זה הכי, ומי שישחק הכי מלוכלך. בואו ונעשה קצת סדר. עד עכשיו המתאבקים שעלו לשלב הבא בטורניר האליפות הם גיא הסחורה החמה שקט וחברו הטוב האייסמן. שרה לכולם שגיל זה רק תרגיל, הוא בא לקחת את כל הקופה ובלי רחמים שלו. כן כן, האייסמן הוא מתאבק אש. איך אפשר שלא לדבר על טל ברון, מכונת ההרס הגדולה? האם טל ברון יוכל להתרכז בשלב הבא בטורניר אחרי שפסל במו ידיו את חברו הטוב קן קרביס, האולסטאר, ועלה לו בהתקדמות לשלב הבא? טל ברון עשה את מה שטל ברון צריך לעשות. הוא לא כאן בשביל חברויות, הוא בא לקחת את החגורה. כמו כן, עלו לשלב הבא דניאל שחר הפרופסור, יונתן גולדשמיט, ההבטחה הצעירה המעופפת, והאויב המושבע של יונתן ברק, הנמר הלבן, שממשיך לסובב את החוקים לטובתו. טוב, זה נראה שהשלב הבא הולך להיות מותח לא פחות מהשלב הראשון. השאלה הגדולה היא מי עוד יעלה לשם. נכון, והערב נדע את התשובה. האם קנדי בולדר ינצח את הדר הורוביץ מטובים השניים? ושימו לב, נועה המנוע מנור, אשתו של בהצהרה דרמטית כאן הערב. אני רק מקווה שנועה מנור למדה את הלקח לא להיכנס בפרצוף של שירה סיני. בינתיים נראה ששירה סיני מחפשת להיכנס בפרצוף של נועה המנוע. בכל מקרה, ערב גדוש ומלא אקשן, ואנחנו נפתח אותו עם מסר לבני ישראל מפי נסיך היהודים והבעלים של רסלינג ישראל, יונתן ברק. רסלינג ישראל, אנחנו מתחילים. נכנס לזירה הבעלים של רסלינג ישראל, יונתן ברק. עד עכשיו, מלבד הנמר הלבן, נראה שיונתן מתמודד. ערב טוב רסלינג ישראל, בואו נשמע אתכם! אני רוצה לדבר איתכם על פיליפ שנייה. כמו שאתם יודעים, פיליפ החבר הכי טוב שלי מגיל 15. כשאני ופיליפ היינו ילדים קטנים, החלום שלנו היה להיות טאג טים צ'מפיונס. זה מה שאני ופיליפ רצינו להיות. רצינו להיות צמד, לעבוד ביחד, להיות הכי טובים ולנצח ביחד. רצינו להיות כמו DX. We got 2 words for you. אז מאוד חשוב לי שתהיה ליגת זוגות פה ברסלינג ישראל. מאוד. ומאוד מאוד חשוב לי שבעתיד, אני מקווה בעונה הבאה, תהיה פה גם חגורת זוגות, כדי ש... רגע, יונתן. אתה לא צריך ליגת זוגות בישראל. אנחנו נהיה ליגת הזוגות שלך. אנחנו נחסוך לך כסף. אנחנו נחסוך לך. למה הוצאת את כל הכסף הזה? למה שלחת את פיליפ למיימי כשיש לך פה בישראל את הצוות מתאבקים הכי גדול שהיה פה אי פעם? אני לא מבין למה... אבל מה קורה כאן עכשיו? הקנדי קראשרס נכנסו לזירה ועכשיו מגיע פיליפ עם טובים השניים. פיליפ בישראל, פיליפ חזר ממיימי, האיש חסר הפחד, הוא פה והוא חזר להציל את המצב. ותראו, הנה טובים השניים ישר מזנקים לזירה והקנדי קראשרס בורחים החוצה. הם לא יכולים לעשות את זה לקנדי קראשרס, הם הצמד הכי טוב בעולם.
נראה שהקהל מאוד אוהב את טובים השניים, אבל הנה עכשיו הם שניהם בזירה. והטובים השניים מסתערים על הקנדי קראשרס. שי קראשר שם מסתבך בחבלים, וקנדי בולדר נתקע בפינה. השופט מנסה לעצור אותם, אבל עכשיו אנחנו מתחילים בקרב רשמי בין קנדי בולדר להדר הורוביץ על מקום בשלב הבא בטורניר. וואו, איזה קרב, חבל על הזמן, חיכיתי לו כל כך הרבה זמן. איזו פתיחה סוערת! של הדר הורוביץ. איזו פתיחה סוערת לערב הזה של רסלינג ישראל. שימו לב למהלך הזה של הדר הורוביץ. קנדי בולדר מצליח להשתחרר. הוא לא עוצר. הדר קופץ על החבלים. איזו פתיחה לערב הזה, עם קרב ראשון בטורניר הערב בין קנדי בולדר להדר הורוביץ. קום בולדר! היה לו חם, נו. בולדר מסתבך עם החולצה. עכשיו יהיה בסדר. קצת מתעצבן על החולצה, ועכשיו כועס מתמיד. הוא בורח מהזירה. יופי הבא, קח את הזמן. הדר הורוביץ קופץ מיד כדי להכות אותו. הנה הורוביץ יורד אל הקרקע ומטיח חזרה את בולדר לתוך הזירה. הוא רוצה לגמור את זה בתוך הזירה. ישר מהעמידה. ויש לנו כאן הצמדה, 2, אין מצב, אתה תצטרך הרבה יותר בשביל להכניע את קנדי בולדר. קנדי בולדר מתאבק מאוד מנוסה, 19 שנה בתחום, פלטינום. בהחלט, אנחנו מכירים טוב. בזירה. כמה פעמים, לצערי. בולדר נראה שם מעט במצוקה. כן, אבל כל עוד הדר הורוביץ נותן לו לנשום, אז רק לטובתו. תן לו לנשום, הוא מתכנן את המכה הבאה. לא, איזה צ'וק. איזו מכה זו. תשמע על זה. תשמע את זה ותקשיב לקהל. להדר הורוביץ יש פה מטרה מאוד ברורה, וזה לתפוס מקום בשלב הבא בטורניר. אחרי ששותפו לצמד לא הצליח להפיל לשלב הבא, ותראו מה בולדר עושה. טוב מאוד. הוא שבר לו את שרירי הבטן עכשיו. יופי, בולדר, יופי. הורוביץ מתפתל. ובולדר לא מרחם. הוא ממשיך להתמקד בשרירי הבטן של הורוביץ. בדיוק. בולדר חכם, אחד המתאבקים, כמו שאמרת, הכי מנוסים שיש ברסלינג ישראל. והוא הולך לעבוד עכשיו על הבטן, אני מניח, לא רק, אבל בעיקר. הוא ממקם את הורוביץ שיהיה נוח לו. מה הוא זומם לעשות עכשיו? זה מאוד כואב. מאוד כואב. הוא ממש קראשינג את הבולדרס של הדר הורוביץ. הורוביץ גמור. יש לנו 1, 2, לא! הורוביץ מצליח להשתחרר. יציאה ב2, השופט אייזלר מסמן 2, הקרב עדיין ממשיך. בולדר מנסה לרתק את הורוביץ. סליפר רול של בולדר, אתה רואה איזה לחץ הוא מפעיל. נזכיר שאורי גולד, שותפו של הורוביץ לטובים השניים, לא העפיל לשלב הבא. להורוביץ יש הרבה מאוד מה להוכיח. שכל עוד הם טוענים שהם הצמד הכי חזק. אני לא בטוח שציינו, הקרב הזה הוא קרב במסגרת הטורניר. במסגרת הטורניר, המנצח כאן מעפיל לשלב הבא. נכון מאוד. שוב ריברסה לפינה. בקלבו של הדר הורוביץ. האף של בולדר חטף הרבה מכות. בולדר תופס את הורוביץ באוויר. וואו, כמה כוח יש לבולדר. אם היו מקודם שרירי בטן להדר הורוביץ שנשברו. 1, 2. והורוביץ מצליח להשתחרר פעם נוספת. יפה מאוד. אפשר לומר שהסגנון של בולדר הוא בעצם שילוב של הרבה סגנונות היאבקות. בואו נראה אילו חוזר של מה שקרה כאן עכשיו. חייבים לראות את זה שוב. אנחנו לא רואים איך הוא תפס אותו באוויר, שזה היה מרשים מאוד, אבל היו צלעות פעם להדר הורוביץ, ובפסח הקרוב הם יהיו על האש. קנדי בולדר. קנדי בולדר בשליטה עכשיו על הקרב. נותן פה קרב יוצא מן הכלל. הדר הורוביץ, שמעט מתנשף. פעם פנדל סלאם. לא, הדר הורוביץ הופך את זה. ומלחיד את בולדר, יש לנו 1 ו2. רק 2. בולדר משתחרר. וואו.
וואו, הביתה הזאת הרגשנו אותה עד לכאן. הנה עוד אחת, אבל הוא מפספס. איזו תפיסה של בולדר. בולדר יניף את הורוביץ באוויר, כן! הנה הסלאם שהוא ניסה מקודם. ויש לנו הצמדה לאחת, לשתיים, והורוביץ מצליח להשתחרר פעם נוספת. תשמע איזה אנרגיות יש פה בקהל. פתיחה סוערת מאוד לערב הזה. הנה הקהל תן לו! לטובים השניים, ובולדר לא אוהב לשמוע את הקהל הזה. ככל שמרגיזים את בולדר, הוא נהיה אכזר יותר ויותר. הורוביץ מתקשה לעמוד על רגליו. טוב, תשמע, הוא אמר פה... ואחרי ההנחתה הזו, יהיה לי קשה מאוד. תגיד להם, בולדר, תגיד להם! הקהל שורק בוז. זה לא מעניין אותו, הוא אוהב איזה, הוא ניזון מזה. בולדר רוצה רק דבר אחד, להפיל לשלב הבא בטורניר רסלינג ישראל ולתפוס את מקומו ברבע הגמר. עוד אחת בלסת, תן לו עוד אחת בלסת. אדר הורוביץ, אפשר לומר, אחד המתמודדים הבנויים ביותר שיש לנו כאן בתחרות. לא חסר, ברוך השם. יש לא מעט מתאבקים ברסלינג ישראל שנראים פשוט פגז, אבל כן, הוא בהחלט אחד מהם. הנה הוא חוזר אל הקרב. בולדר מוריד לו את המרפק הזה. יואו! איך זה ייגמר? הורוביץ מפספס את המכה, ובולדר עושה שם סלטו מורטלה. מצליח ללפות את הורוביץ. הורוביץ לא מוותר. קלוזלן, אבל הוא לא נופל, עוד קלוזלן. יואו! מה? כמה כוח יש לשני היריבים האלה, ושניהם עכשיו על הרצפה. הם חייבים לקום כדי להמשיך את הקרב הזה. וואו. תקשיבו לקהל הזה, איך הקהל מריע להם, ובצדק. וואו, מטורף. השניים האלה נותנים פה את קרב חייהם, אבל הם חייבים לעמוד על הרגליים כדי לא להיפסל. בהחלט כן, אבל אתה רואה ששניהם פחות או יותר עולים על... מתחילים לעמוד על הרגליים, הקרב הזה לא ייגמר בפסילה כפולה, תודה לאל. הנה. בולדר ועדה. תראה. למה הם מחכים? שי קראצ'ר מתפרץ לזירה. אורי גולד. הם המשיכו מההתחלה. הם עשו סיבוב בכל העולם. גולד תופס את השופט, השופט מנסה להוציא אותו מן הזירה. אוקיי, קראצ'ר מזהה הזדמנות. וקראצ'ר מזהה את ההזדמנות ולופת את אדר הורוביץ, אבל הורוביץ לא מוותר לו. אוי, לא! וביתה של בולדר אל הפרצוף של שי קראצ'ר, מה הוא עושה לשותף שלו, והורוביץ מנצל את זה כדי להצמיד. לא מצליח. בולדר, 1, 2, 3. בולדר מנצח את הקרב הזה. איזה קרב מטורף. יש לנו כאן בפתיחת הערב. אני לא מאמין. איזה ניצחון מטורף של קנדי בולדר. והמנצח בקרב, איזה ניצחון מטורף. קנדי בולדר. אני לא מאמין שגם אורי גולד וגם אדר הורוביץ לא ממשיכים איתנו בטורניר. צמד טובים השניים מחוץ לטורניר רסלינג ישראל. איזו דרמה, שרון, איזו דרמה. שובר את ליבי. ונגיד כל הכבוד לקנדי בולדר, שנתן פה קרב מטורף. אדר הורוביץ מאוד לא אוהב את מה שקורה פה. אורי גולד מנסה לעודד אותו, אבל הם ייאלצו לחכות להזדמנות הבאה שלהם כאן ברסלינג ישראל. רגע, מה קורה שם, יואב? אתה רואה את מה שאני רואה? אני רואה שם את אדם רבינוביץ'. אני רואה את הקריפ המקריפ. מצלם. אדם רבינוביץ', מה הוא עושה שם עם המצלמה שלו? את טובים השניים, ואני רואה שהם קולטים אותו, והם לא אוהבים את הצילום הזה של אדם רבינוביץ'.
והנה הם מסתערים עליו. אדם רבינוביץ', ראינו אותו כבר בתחרות, הבן אדם הזה כבר התאבק בזירה ועכשיו הוא נזרק אל הזירה. ואחריו אדם הורוביץ ואוריגון. לעצור פה, מה קורה פה? מה קורה פה? חבר'ה, להירגע, אנחנו עסק רציני. מר אדם רבינוביץ', מה אתה חושב שאתה עושה? אתה צלם פפרצי או שאתה מתאבק? אתה באת לרסלינג ישראל בשביל להתאבק, אז תן לי להזכיר לך את זה. תן לי להזכיר לך שאתה רסלר ולא פפרצי. וזה אומר, אדם, שהיום בערב יהיה לך קרב, והקרב שלך יהיה מול אורי גולד. מה? אז לך תתארגן. איזו הכרזה של פיליפ חסר הפחד. הקרב יקרה בהמשך הערב. הוא לא יכול לעשות את זה? מספיק עם השטויות. איזו הכרזה מטורפת של פיליפ חסר הפחד. טוב שהוא חזר ממיימי לעשות כאן קצת סדר, שרון. סדר? מה סדר? להפיל ככה על אדם קרב משום מקום זה ההפך מסדר, זה כאוס. הוא לא יכול לעשות את זה לאדם. כל מתאבק ברסלינג ישראל צריך להיות תמיד מוכן לקרב ולדעת שכל קרב הוא הזדמנות ולא עונש. לא, אל תגיד את השם הזה, עונש, אל תגיד את זה, זה יגרום לו לבוא. העונש. לא! אתה צודק, אני לא יודע מה חשבתי לעצמי. טוב, בואו ניתן לאדם רבינוביץ' להתכונן לקרב המפתיע שלו מול אורי גולד ונקפוץ רגע אל מאחורי הקלעים לבדוק מה הולך שם. דניאל, שחר! יא מלך! תראה מה זה חדר מלא בווינרים, כולנו התקננו בקרבות שלנו בטורניר. אתה ניצחת את קן קרביס, האפס הזה. בתור הסחורה החמה של רסלינג ישראל. יואו. הבאת לך בקבוק שמפניה. לא נכון, אחי, תודה רבה. כן. רק שמע, אחרי מתנה כזאת יפה, לא בא לי שניפגש בהמשך הטורניר. לא, אנחנו לא ניפגש בהמשך הטורניר, אני בטוח בזה. יש לי תוכנית, אני אפתח לך. הופה! וואו. אוי. זה מצחיק אותך, מר שחר? זה מצחיק אותך, מר שחר? להתעלל ככה במתאבק אחר? אותי זה ממש לא מצחיק. לי זה נראה כמו חטא. וברסלינג ישראל, מי שעושה חטא מקבל עונש. לא! פחות אחד בטורניר. עוד עונש! כן! אמרתי לך יואב, אם תגיד את השם שלו הוא יבוא. אל תתבכי את שרון, כי מי שצריך לבכות זה דניאל שחר הפרופסור. אני לא יודע מה מצבו אחרי התקיפה האכזרית הזאת, אבל אנחנו נעדכן את הצופים כמובן ברגע שנדע. לפני שנמשיך לקרב הבא, שימו לב מי נמצאים איתנו פה היום. היוטיובר המצליח בישראל קווין רובין, שהגיע לכאן עם נבחרת כוכבי הטיק-טוק שלו, מעל 1,000,000 עוקבים. יש לכל החבורה הזאת, שרון? ועם כל הכבוד לקווין, יש כאן מישהו שאני מאוד הייתי רוצה ללמוד ממנו איך להביא את ה1,000,000. אני מדבר על נאור ברוך שהגיע אלינו הישר מהפנטהאוס שלו בפארק צמרת. נאור ברוך, כמובן, ושימו לב, הקרב הבא שלנו לא קשור לטורניר, זהו הקרב שפיליפ חסר הפחד קבע לאדם רבינוביץ'. אז רגע לפני שהוא נכנס לזירה, בואו נכיר מיהו האיש שמאחורי המצלמה. איך קוראים לי? זה לא משנה איך קוראים לי. למה אני פה? זה לא עניינכם. תבינו, אני כאן לא כדי לעשות מה שאחרים יגידו לי לעשות. אני כאן כדי להראות לכם את האמת. והאמת היא שכרגע עומדים מולי צלם ובימאי שמבקשים ממני לחייך ולהסביר למה אני האלוף הבא של רסלינג ישראל. אבל אני לא צריך להסביר לאף אחד כלום. יש לי את המצלמה שלי, יש לי את המהלך שלי, ואף אחד לא רוצה שאני אעשה לו פוטו רצח. מתל אביב, במשקל 81 קילוגרם,
הוא תמיד צופה בכם, אדם רבינוביץ'. אדם רבינוביץ', ראינו אותו מתמודד בקרב ה3-על-3 בפרקים הקודמים. תקשיב, הוא חתיכת קריפ מקריפ, הוא תמיד צופה בך, גם כשאתה חושב שהוא לא, הוא יהיה שם מאחוריך לראות אותך. תיזהר יואב, תיזהר עם מה שאתה עושה. כבר 10 שנים שהוא מתאבק, אדם רבינוביץ', התאמן גם בגרמניה. הוא אוהב להשפיל את יריבו ואז לצלם אותו. מול מי הוא התמודד אנחנו כבר יודעים? בהחלט כן. והיריב שלו מתל אביב במשקל של 75 קילוגרם מייצג את טובים השניים, אורי גולד. זה גולד יואב, גולד. אורי גולד והדר הורוביץ, טובים השניים. Better Together הם קוראים לעצמם באנגלית. וכנראה שבאמת טובים השניים מהאחד, כי עד עכשיו בקרבות יחידים זה לא כל כך עבד להם. הם לא הצליחו לנצח בקרבות יחידים. אולי בגלל זה הדר הורוביץ נשאר פה עכשיו. הדר הורוביץ בא לשמור על אורי גולד, לראות שהוא מצליח במאבק שלו מול אדם רבינוביץ'. אורי גולד נתן את אחד הקרבות המרשימים ביותר כאן בתחרות, אבל כאמור לא העפיל לשלב הבא. אירוע מזלו של אורי גולד, הוא פגש כאן בטורניר את יונתן גולדשמיט, ויונתן התעופף אל עבר רבע הגמר. אין לו בפעמון! אנחנו יוצאים לדרך. אורי גולד, אדם רבינוביץ'. אוקיי, אנחנו מתחילים עם לוקאפ מסורתי והדלוק. הדלוק של אדם רבינוביץ', הוא תופס לו את הראש, מוחץ לו את הראש. שליחה לחבלים של אורי גולד, ובום, שובר בלוק. מצלמה, אחרי כל מהלך, מאוד מיותר. אחרי כל מהלך שהוא מפיל את יריבו, הוא אוהב לעשות את צורת המצלמה כדי להשפיל את היריב. תשמע חביבי, אתה נלחם פה מול אורי גולד, תנצל את ההזדמנות, חבל לך על הזמן עם השטויות האלה. הקהל מכנה את רבינוביץ' 0. אגב יואב, גם כשאדם רבינוביץ' בקרב, הוא עדיין צופה בך, עד כדי כך. אתה טוען שלאדם רבינוביץ' יש עיניים בגב? כן, הוא היה מורה פעם. חבר הסתדרות המורים, אדם רבינוביץ' לופת את אורי גולד. תסלח לי, עובד הוראה. עובד הוראה כמובן. עוד שולדר בלוק של רבינוביץ'. כל אחד, מה נסגר אורי? בינתיים נראה שידו של הצלם הקריפ על העליונה. אורי גולד. עוד ריץ על החבלים, דרופ דאון שלא מצליח, ליפפרוג. הנה עבודת הרגליים הזו של אורי גולד שאנחנו כל כך מכירים. איזה יופי של דרופ קיק. והנה עכשיו שולדר בלוק משלו. ואדם רבינוביץ' לוקח את זה החוצה, הוא צריך לחשוב על הכל מחדש. רבינוביץ' נזרק אל מחוץ לזירה, ממש כאן לידינו בעמדה. ממש יכולים לשמוע את להקות הכאב שלו. הנה הורוביץ. עושה לרבינוביץ' את צורת המצלמה. ממש כאן לידינו. השופט קורא לשניהם לחזור לזירה כדי שלא לפסול את הקרב הזה. מה? תראה! נאור ברוך תופס את אדם רבינוביץ'. יעלה כמה שיעלה, אתה אומר. המיליונר הזה החליט להתערב כאן בקרב, ואורי גולד מצלם את אדם רבינוביץ' עם נאור ברוך ועם אדם הורוביץ. אני מקווה מאוד שהוא ישלם קנס מאוד גבוה על זה. שניהם רוצים להצטלם. טובים השניים, מצטלמים השניים עם נאור ברוך ואדם רבינוביץ'. כשאני חושב על זה, יכול להיות שנאור ברוך רוצה לקנות פה את רסלינג ישראל מיונתן ברק, אז אני אמור בעצם לעודד אותו. כל הכבוד נאור ברוך, תחתום לי על הצ'קים. שניהם יצטרכו להיכנס לזירה ולעשות קרב מזומנים. יונתן ברק מול נאור ברוך, ועכשיו אדם רבינוביץ' ואורי גולד חוזרים לזירה. רבינוביץ' חוזר עצבני מתמיד. איזה ביג בוי של אדם רבינוביץ', הוא לא אמר את המילה האחרונה כאן. אורי גולד תופס את הפרצוף שלו, חטף שם חתיכת ביתה. הנה
הנה אורי גולד חוזר לעמוד על הרגליים. ניסה לחזור, אבל לא, אדם רבינוביץ' עדיין בשליטה, שליחה לחבלים. יואו, איזה ספיירבאסטר, יפה מאוד, אדם, כל הכבוד. אין מוצא! ושוב... זזים מפה. אין מוצא! ושוב אדם עושה את צורת המצלמה, אורי גולד מחוץ לזירה, לוקח אוויר ואדם לא מחכה. אדם רוצה לא רק לצלם את אורי סובל, הוא רוצה כאן תמונת ניצחון בקרב הזה. תופס את אורי גולד מהשיער, משליך אותו חזרה פנימה לזירה. תיכנס, עזוב אותו עכשיו. ועכשיו הוא חוזר להתגרות בנאור ברוך. עזוב אותו עכשיו. מציע לו, מה הוא מציע לו בעצם? אולי שירות, אולי צילום אישי? נו באמת. והוא דוחף את נאור ברוך? נאור ברוך יכול לקנות את אדם רבינוביץ' ולקנות את כל העיר שהוא גר בה. נאור ברוך אומר לו, בוא תרגע, ניתן לך חדר אצלי במגדל. אולי ניתן לך חלון לקפוץ ממנו. נאור ברוך מכה את אדם רבינוביץ', מתערב כאן בקרב, והדר הורוביץ זורק את רבינוביץ' חזרה לזירה. עכשיו מחכה לו אורי גולד. סס אלי קרב. איזה סופר קיק של אורי גולד. אדם לא יודע איפה הוא נמצא עכשיו, ורוצה איך אורי גולד לנצל את זה ולגמור את הקרב עכשיו. אדם רבינוביץ' אומנם מתאמן מעט בגרמניה, אבל אורי גולד כבר שנים מסתובב ברחבי העולם. הנה זה בעיה. ניסיון אצל טובי המאמנים. איזו נגיחה של אדם רבינוביץ', וזה מאוד מאוד כואב לאורי גולד שנאבד על הרגליים ובועט לו ישר בפנים. אוי רבינוביץ', אוי רבינוביץ'. תראו את אורי גולד, הוא לוהט, הוא סוער, הוא תופס את רבינוביץ'. הנה הוא הצליח את המהלך. ויש לנו כאן הצמדה 1, 2, 3, אורי גולד הוא המנצח בקרב. והמנצח בקרב, אורי גולד. זה ילמד את אדם רבינוביץ' לא לדחוף את המצלמה שלו בפרצוף של המתאבקים האחרים. אני לא בטוח, האיש הזה אובססיבי למצלמה שלו, יואב. בואו נשים רגע את הצחוק הזה בצד ונסתכל על אורי גולד והדר הורוביץ חוגגים מול הקהל את הניצחון הזה של אורי גולד, הניצחון הראשון של כל אחד מהם כאן בטורניר. בואו נראה איך אורי גולד ניצח. אוקיי, פה אנחנו רואים את המהלך הסיום שלו שהוא ניסה מקודם, בום! לייטס אאוט לאדם רבינוביץ'. 2, 3, שלום! הספיק אפילו להגניב מבט למצלמה אורי גולד בזמן הניצחון שלו. רגע, יש לי כאן עדכון. סלח לי מר פלטינום, יש לי פה עדכון הישר מהמרפאה של רסלינג ישראל על מצבו של דניאל שחר, הפרופסור. ממה שאני מבין, התקיפה האכזרית של העונש הובילה למספר שברים חמורים, כולל בערובת העין ובגבו של דניאל שחר. קיים חשש כבד לעתידו המקצועי, ואם הוא אי פעם יוכל לחזור להתאבק זה בטוח לא יהיה פה בקרוב, מה שלא משאיר להנהלה של רסלינג ישראל ברירה אלא להוציא את הפרופסור מטורניר האליפות. וואו, תקשיב, אני ראיתי הרבה עונשים בחיים שלי, אבל העונש הזה הוא עונש מוגזם. נראה אותך אומר לו את זה בפנים, שרון. אם תארגן לי סולם, אולי אני אעשה את זה. אתם יודעים מה המוזיקה הזאת אומרת? יונתן ברק, הבעלים של רסלינג ישראל, בדרך לזירה. איזה מצחיק הוא, תראו אותו. אולי הוא יוכל להסביר לנו מה בדיוק קורה עכשיו בטורניר ברגע שדניאל שחר, הפרופסור, יצא מחוץ למשחק. הנה יונתן ברק נכנס לזירה. בואו נשמע מה יש לו להגיד. מה שלומכם חברים? תקשיבו, יש איזה טיפוס אחד מאחורי הקלעים שקוראים לו העונש. כן, אני לא ממליץ לכם לעשות איתו עסקים. אני באופן אישי אני עובד עם המרגן שלו ולא איתו. אבל העונש פצע את דניאל שחר בצורה מאוד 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 רצינית.
ודניאל שחר לא יוכל להמשיך בטורניר. אנחנו נצטרך למצוא מישהו שיחליף אותו. אני יודע שזה טרחה, אני יודע שזה עניין. שימו לב, זהו ריקסון שמגיע אל האולם. ריקסון הפסיד לנמר הלבן לאחר שהנמר הלבן רימה והחזיק בחבלים בזמן שהצמיד את ריקסון לספירה עד 3. וכעת ריקסון מגיע לכאן לזירה עם בטן מלאה על הטורניר הזה ועל מעליו. הפסד כואב ששבר את ליבו ואת ליבם של קהילה גאה שלמה. ריקסון כאמור לא מייצג רק את עצמו, אלא את כל הקהילה הגאה, וזה המשקל שהוא סוחב על גבו. הוא רוצה להיות נציג הקהילה בספורט. יונתן, אתה ראית שהנמר הלבן רימה כדי לנצח אותי בטורניר. תן לי את ההזדמנות לחזור לטורניר. ריקסון, הקהל איתו, הקהל אוהב אותו. ריקסון, אני מעריץ שלך, אני מת עליך. אני הייתי הולך לראות רסלינג ישראלי והייתי רוצה לראות אותך, ואתה אחד המתאבקים שאני הכי אוהב. באמת, אני מת עליך ריקסון. אבל תקשיב, אין ור ברסלינג, אוקיי? ניסיתי לשכנע אותם שיהיה ור ברסלינג, אבל אין ור ברסלינג, זה אין מה לעשות. הנמר לבן ניצח אותך ויש מלא אנשים שרוצים עוד הזדמנות בטורניר. אני לא יכול לחלק ככה סתם הזדמנויות. יונתן, למי מגיעה ההזדמנות הזאת יותר ממני? גבירותיי ורבותיי, אנחנו מכירים את המוזיקה הזו. Yes we can! קרביס! גם כן קרביס הפסיד שלא באשמתו את מקומו בטורניר, וגם הוא רוצה להשיג את מקומו מחדש. כן, קרביס. חברים, עם כל הכבוד לריקסון, עם כל הכבוד, אתה לא היחידי שנדפק פה. כולם פה יודעים שאם לא טל ברון, אני הייתי מתקדם לטורניר, אני הייתי מגשים את החלום של 20 שנה, אני הייתי מגשים את כל מה שעבדתי בשבילו, לא בשבילי, בשבילם. בשביל כל מי שאמרתי בשבילו, yes, we can! חתיכת דילמה יש פה, יואב. רגע. שנייה, לפני ששניכם מתחילים ללכת מכות פה בזירה, ברסלינג לא הולכים מכות, זאת אומרת, כאילו, כן. אבל אם אתם רוצים ללכת מכות, ויש מקום פתוח בטורניר, אני חושב, ריקסון נגד קרביס. וואו. על המקום הפתוח בטורניר. זה רעיון כל כך טוב שאני חייב שנץ. חברים, לא להפריע לי. אני בשעתיים הקרובות לא אהיה פנוי. יאללה, מעולה. תארגנו את הקרב הזה. איזה קרב מטורף ארגן לנו כאן יונתן ברק. עכשיו זה רשמי, ריקסון וקן קרביס התחרו על המקום הפנוי של הפרופסור דניאל שחר בטורניר האליפות, וזה הולך לקרות שרון עוד הערב. אני לא מבין למה אנשים צריכים לקבל כאן הזדמנות שנייה בזמן שיש פה אנשים שלא קיבלו אפילו הזדמנות אחת, כמו העונש לדוגמה. אתה תפסיק להתחנף לעונש, זה לא יציל אותך. ועכשיו, בעוד שקרביס יוצא לכל תשואות הקהל מן האולם, עכשיו זה הולך לקרות. חברים, נועה מנו הבטיחה לנו הצהרה. ההצהרה הזו מגיעה אחרי מה שקרה כאן בתוכנית הקודמת. בואו נראה. גבירותיי ורבותיי, נועה המנוע מנו! נועה נכנסת עכשיו לזירה. נראית חזקה מתמיד, בטוחה בעצמה.
אחרי שהתאמתה עם שירה סיני, והיא עכשיו רוצה לצאת בהצהרות כאן באולם רסלינג ישראל. ההצהרה, איזו הצהרה כבר יכולה להיות פה? בואו נשמע את נועה המנוע. כמעט צחוק כבר? כשבעלי יונתן ברק החליט להקים ארגון רסלינג ישראלי, אני תמכתי בו. כי זה מה שזוגות עושים. הם עוזרים אחד לשני כדי להגשים את החלומות שלהם. אבל בשבועות האחרונים, החלום של יונתן הפך להיות הסיוט שלי. כששירה סיני פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם מאיימת עליי, מתבריינת עליי ואפילו תוקפת אותי פיזית. עכשיו, יכולתי לזוז הצידה, לברוח, להשאיר את יונתן לבד עם כל הטירוף של הארגון המדהים הזה, תוך כדי שהוא עצמו חווה מתקפות, בדיוק כמו ששירה הייתה רוצה. יכולתי. אבל לא ככה חינכו אותי. אז נכון, אני לא מתאבקת מנוסה כמו גברת שירה סיני, אבל אני יודעת טוב מאוד מה זה להילחם על המקום שלי. מעולם, בחיים שלי, לא נתתי לפחד להכתיב לי מה לעשות, ואני לא מתכוונת להתחיל היום. אז שירה סיני, ימי הבריונות שלך נגמרו. מעכשיו אני מתכוונת להגיב, אני מתכוונת להגן על עצמי, ואני מתכוונת להילחם בחזרה, ואני אעשה את זה. זו הצהרה של נועה מנוע. בהחלט, זה לא ציפיתי. היא בעצם קוראת תיגר על שירה סיני. אני לא בטוח שאני ואני אעשה את זה בזכות המנטור ומדריך הקראטה שלי. שי חי! אני לא מאמין. מה שי חי עושה פה? שי חי הוא מדריך הקראטה שיאמן את נועה מנוע כדי שהיא תוכל לעמוד מול שירה סיני. נו באמת, יואב, נו באמת! טוב, תשמע, נועה עשתה מחקר לפני שהיא הגיעה לשי חי. בכל זאת שאלה את סירי, כן? שי חי נכנס לזירה. ערב טוב, רסלינג ישראל! ערב טוב גם לך, נועה מנוע היקרה. תני לי להיות הראשון שמברך אותך על ההחלטה הכי חכמה שעשית בחיים שלך, להצטרף לצבא האמת של שי חי! בשיטה שלי אני אלמד אותך להיות לוחמת אמיתית, חדה, חסרת רחמים, מהירה, אכזרית. אף אחת לא תוכל להילחם איתך. מי זאת שירה סיני? עם כל הכבוד לאבישג סמברג, ויש הרבה כבוד. הטייקוונדו שלה זה בסך הכל ריקוד נחמד. הוא לא יכול להתמודד עם הקראטה! אז נועה,
מוכנה לשיעור הראשון שלך בקראטה? יותר חזק, אני רוצה לראות אכזריות! מוכנה לשיעור הראשון שלך בקראטה? אתם מוכנים לשיעור הראשון שלה בקראטה? השיעור הראשון, שימי לב טוב טוב, אף פעם לא להפנות את הגב ליריב! אוי, לא! אני לא מאמין! מה קרה פה עכשיו? זו שירה סיני שהגיעה מאחורי נועה מנור והורידה אותה אל המזרון. שירה סיני ושי חי. נועה מנור! זה השיעור הראשון שלך. המנוע התקלקל. השיעור השני שלך, את תעברי בקרב עם התלמידה הוותיקה שלי, שירה סיני. אני לא מאמין, שירה סיני היא תלמידתו של שי חי. לעזאזל תחזירי. ואבישג סמברג נכנסת עכשיו אל האולם. מדליסטית אולימפית, טוב? ושי חי ושירה סיני בורחים החוצה מן הזירה. מה קרה? חשבתי שזה לקוקיות, מה קרה? אבישג סמברג עוזרת לנועה שוב ולעמוד על הרגליים. נועה עשתה פה השפלה בזירה. נועה מנור, אני אאמן אותך. וואו! אבישג סמברג, המדליסטית האולימפית שלנו. מה קורה כאן? היא הולכת לאמן את נועה מנור. מה לעזאזל ראינו כאן, שרון? אני לא מאמין, ושי חי מאמן את שירה סיני? אני רוצה לראות את מה שקרה כאן פעם נוספת. בדיוק כשנועה חשבה שהיא מצאה פתרון לבריונות של שירה סיני, שירה הגיחה מאחור ותקפה אותה. וואו. שירה תקפה אותה, אבל זה לא מה שחשוב. מה שחשוב זה ששירה סיני היא התלמידה של שי חי, וזה אומר שלנועה מנור אין שום סיכוי מולה. אני מזכיר לך שאבישג סמברג לקחה מדליה אולימפית, והיא בדיוק מה שנועה מנור צריכה כדי לחזור ולהיות ווינרי. בואו נעבור עכשיו לקרב המרכזי של הערב. אתם מוכנים? קרב ההזדמנות השנייה בין קן האולסטאר קרביס לריקסון. שניהם שכנעו את הבעלים של רסלינג ישראל, יונתן ברק, שמגיע להם הזדמנות לתפוס את מקומו של הפרופסור דניאל שחר הפצוע, וריקסון בגלל הרמאות של הנמר הלבן שעלה לו בקרב, וקרביס בגלל השתלשלות האירועים בינו לבין טל ברון. בואו רגע נזכר מה בדיוק קרה שם. הקהל רוצה לראות אותו עושה את הפרוג ספלש, אבל מה קורה כאן? טל ברון נכנס לזירה. מה הוא עושה פה? למה טל ברון נכנס לזירה? מה? השופט לא מבין מה הוא עושה, קרביס לא מבין מה טל ברון עושה. טל ברון מסתכל על קרביס, דניאל שחר נעמד על הרגליים. מה? טל ברון בועט בדניאל שחר וחוסל את קן קרביס מהקרב הזה ומהטורניר. קרביס המום. מה קרה כאן לעזאזל? אני אגיד לך מה קרה, דניאל שחר ניצח בפסילה. הקרב הבא הוא קרב ההזדמנות השנייה עבור מקום בשלב רבע הגמר בטורניר האליפות של רסלינג ישראל. עושה את דרכו לזירה כעת מחולון במשקל 75 קילוגרם, האולסטאר קן קרביס. מה לא נאמר על האיש הזה? אחד המתאבקים המנוסים והמוערכים ביותר כאן ברסלינג ישראל, שהודח מהטורניר אך ורק בגלל ההתערבות של מי שחשבנו שהוא חברו הטוב, טל ברון. הוא חברו הטוב, אתה אמרת את זה בעצמך. אני אמרתי את זה בעצמי, אבל אז ראיתי את המעשים של טל ברון וקשה לי להאמין שהחברות הזו עוד תימשך. הכל בסדר, הנה הוא מקבל עוד הזדמנות, בסדר? כן, קרביס להוט להשיג את מקומו בשלב הבא. והיריב שלו מחיפה במשקל 67. מה? ריקסון עומד להיכנס לזירה, אבל אייסמן וגיא שקט שוב הם לא נותנים לו להיכנס לזירה. אייסמן היקע את ריקסון עם הכיסא,
אנחנו רואים את השופט שם בזירה. אייסמן, לא, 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 לא! אייסמן מכסח שם את ריקסון. גיא שקד מסתובב עם החיוך המלוכלך הזה שלו, ועכשיו הם נכנסים שניהם לזירה. ריקסון בחוץ, אבל קרביס מוכן להתמודד מול שניהם. וקרביס מכסח את אייסמן, ועכשיו גיא שקד חותך ממנו. אין לו קרביס. אבל בוא נגיד לך משהו, יואב, המספרים לא משקרים, והנה... ואייסמן מטיח את הכיסא בגבו של קרביס. לקרביס יהיה קשה מאוד לעמוד על הרגליים אחרי המכה הזו. תקשיב, תקשיב, תקשיב. תקשיב טוב. אם קרביס לא הולך לזוז, זה רע, ועוד יותר רע, ועוד יותר רע. אם נשארו לו שם שרירים בבטן, הם צועקים הצילו. הופה. הנה, אתה רואה? אמרתי לך. מה טל ברון עושה פה? מה טל ברון עושה פה? הוא בא להצטרף לחגיגה, איזה כיף. מה זאת אומרת להצטרף לחגיגה? הם לחצו ידיים. טל ברון מזלק לזירה, אייסמן ושקד בורחים החוצה. זה לא יכול להיות. אוקיי, נראה שהוא מציל את קרביס. אני אמרתי לך שהם עדיין חברים. שום חגורה לא תשבור את החברות ארוכת השנים בין טל ברון לקן קרביס. לא יודע לגבי החגורה, אבל הכיסא כאן שבר את קרביס לגמרי, ולפי דעתי הוא עדיין לא סומך על טל ברון. אני לא מאמין. קרביס הודף את טל ברון מעליו. עדיין יש שם דם רע. אמרתי לך שזה יקרה! אמרתי או לא? שיש ביניהם חילופי דברים. הקהל שבתחילת הטורניר מאוד העריץ את טל ברון, שורק לו בוז וקורא לו בוגד. קרביס מתגלגל החוצה מהזירה. איזה סיום מטורף לערב הזה. וחברים, עד כאן רסלינג ישראל. אנחנו ניפגש שוב בתוכנית הבאה.